שלום לכל הצופים, שלום לכל המנויים שלי. היום יש לנו הגרלה בהפתעה. כן כן, היום בבוקר דיברתי עם החנות גירבסט ודיברנו על זה שהם ממש אהבו את ההגרלה הקודמת שעשינו ביחד איתכם על השעון החכם, והם הציעו לי עוד פעם לעשות הגרלה, הפעם עם פרסים אמנם קצת יותר זולים, אבל עם פרסים ממש נחשקים. פרס ראשון יקבל אוזניות של פיסטון, של שיומי פיסטון 3 החדשות, הנה זה האוזניות. ופרס שני יקבל אוזניות גם כן של שיומי, גם כן פיסטון 3, אבל יוס גישן שהן יותר זולות. אוקיי, זה הפרסים שלנו, 1, 2, 2 פרסים ממש שווים, אני בכיף בעצמי הייתי מקבל אותם, באמת אני חושק מזמן באוזניות האלה. עכשיו לגבי התנאים, יש פחות תנאים, אבל אני אתייחס לכל הבלגן שהיה בהגרלה הקודמת, ואני אגיד לכם חברים, תירשמו לאט לאט, קחו את הזמן, קודם כל אני אתייחס לטופס הזה, תשבו מול מחשב, תירשמו מול מחשב, כי מול טלפונים אתם תמיד מתלוננים, זה לא נלחץ, זה לא עובד טוב, תשבו מול מחשב, אין פה הרבה מה לרשום, לינק לפרופיל הפייסבוק, לא שם, כמו שעשיתם לי פעם שעברה, לינק לפרופיל בפייסבוק, ולדאוג שהפרופיל הפייסבוק יהיה פתוח לכולם שבוע מהיום, כי משבוע מהיום אנחנו נדע מי זכה באוזניות, התאריך המדויק אני ארשום לכם כאן, אוקיי? אז חשוב תשימו לב שלא יהיה מצב כמו בהגרלה הקודמת. דרך אגב, מי שלא ראה את התוצאות של ההגרלה הקודמת, בבקשה כנסו ותראו, על מנת להימנע ממצבים לא נעימים שהיו בהגרלה הקודמת, שכביכול אנשים זכו אבל בגלל דברים כאלה או אחרים נפסלו. אוקיי, לינק לפרופיל ביוטיוב, גם כאן תשימו לב לשים לינק לפרופיל שלכם ביוטיוב, הפרופיל הפרטי. אם יש לכם גם כן ערוץ יוטיוב, אל תשימו אותו, כי אז אני לא אוכל לראות אם עשיתם לייק לסרטון או לא, לפרופיל הפרטי שלכם. ושם ושם משפחה, לא משנה אם זה בעברית או באנגלית. וזהו, דרך אגב, הטופס הזה שייך לגוגל. אחרי כל הגלה, מהגלה הראשונה, אותם אנשים מתלוננים שהם נרשמו, הם חושבים שהם נרשמו, אבל הם החליטו שהם לא מופיעים בטבלה. חברים, אין לי שום אחריות על הטופס הזה, טופס הזה, הנה הכתובת. זה שייך לגוגל, זה שירות שנותן גוגל, אני לא מוחק מפה אף אחד בצורה ידנית, תאמינו לי שיש לי מה לעשות חוץ מזה, אז באמת פשוט קחו את הזמן, תירשמו וזהו, ותלחצו פעם אחת על שלח, זהו, מספיק, נרשמתם. אוקיי, עכשיו לגבי הפרטים, מה צריך לעשות? את רוב התנאים אתם כבר עשיתם, קודם כל להיות מנויים לערוץ קונים בסין, אני מאמין שאתם כבר מנויים אם אתם צופים בסרטון הזה, לתת לייק לסרטון, לשתף אותו בפייסבוק, אוקיי, ולתת לייק לעמוד הפייסבוק של גירבסט בצרפתית. זהו. וכמובן להירשם בטופס. כמובן להירשם בטופס. וזהו, בפייסבוק. רק צריך לתת לייק לעמוד הפייסבוק של גירבסט, ולשתף את הסרטון הזה בפייסבוק, וביוטיוב לתת לייק, ולהיות מנויים לערוץ. זאת אומרת, רוב התנאים, אתם כבר כולכם, רובכם עשיתם, ומה שנשאר לכם לעשות זה אך ורק להירשם פה בטופס של הגוגל, של גוגל פורם, וזהו. אז חברים, שיהיה לכם המון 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 בהצלחה. אני כרגיל, כמו שאמרתי בהגרלה הקודמת, לא עונה לשום שאלות בקשר להגרלה ולשאלות כמו וואי אני לא בטוח שנרשמתי, בואי תבדוק אם נרשמתי, תתקן, נרשמתי לא נכון, מה לעשות אם אין לפייסבוק, דרך אגב אם אין לכם פייסבוק אז לצערי אפשר להשתתף, כי שוב פעם זאת הגרלה של גירבסט, הם מחליטים מה צריך לעשות. וזהו חברים, תודה רבה לכם על הצפייה, לא לשכוח לעשות מנוי כאן או כאן, לשים לייק לסרטון, הפעם זה חובה. וזהו חברים, שיהיה לכם בהצלחה, תודה רבה לכם, להתראות.